פתאום כבר מחזיקים פחות ידיים ויש יותר שתיקות בלי אף מילה ואין אותו ברק שבעיניים כזה כמו שהיה בהתחלה פתאום רוצים להיות פחות בשניים ומשתדלים להיות עם חברים איכן אותה שמחה על השמיים אותה האהבה כמו בשירים מבלי להיות נביא אני חושב שמשהו אצלנו השתבש היה חלום אך לא התממש משהו אצלנו השתבש משהו אצלנו מן הבדיחות שלי כבר לא צוחקת כבר לא אוספים ביחד חוויות הכימיה מאיתנו מתרחקת פתאום רבים יותר ועל שטויות הסבלנות הולכת ופוקעת הזמן נוגס בכל חלקה טובה אני יודע וגם היא יודעת שחל פיחות חמור באהבה מבלי להיות נביא אני חושב שמשהו אצלנו השתבש היה חלום אך לא התממש כי משהו אצלנו קרירות כזאת מעין היא נושבת צינה כותלת גן של שושנים לאן תוביל אותנו הרכבת נימנו כבר על שני קרונות שונים פתאום רוצים להיות פחות משניים ומשתדלים להיות עם חברים איכן אותה שמחה עד השמיים אותה האהבה כמו בשירים מבלי להיות נביא אני חושב שמשהו אצלנו השתבש היה חלום אך לא התממש משהו אצלנו השתבש אז כשיורם גאון שר שמשהו אצלנו משתבש או השתבש, כנראה באמת קרה משהו לחברה שלנו. נזהרת עד היום מלומר מילים כאלה, משהו אצלנו השתבש. לפני זה אני רציתי לשאול שאלה. בבקשה. שלי. כי במשך השבועות האחרונים, הרבה מאוד אנשים ששרו כאן, אתה אמרת לכולם שהם שרים יותר טוב מיורם גאון. מה אתה תגיד? אני אגיד לכם בדיוק, עכשיו אם ככה... תגיד את זה ככה, זה באינרציה, תגיד. אתה שר יותר טוב מיורם גאון, תגיד. מכיוון שהוא עשה לי את הפרובוקציה, וזה באמת אמיתי לגמרי. קודם כל, למען הדיוק, זה היה בסך הכל פעמיים. זה היה פעמיים? כן, זה היה פעמיים. בסדר? עכשיו, זה חשבון קטן בין יורם לביני. יורם גאון, אני מחזר אחריו כבר שנתיים כדי שיופיע כאן בתוכנית, וכל פעם הוא אומר, בשבוע הבא אני אצלך בתוכנית. תתקשר, נתאם. ואני מתקשר לתאם. קודם כל, הוא בחיים לא מרים טלפון, יש לו מזכירה בבית. מזכירה אוטומטית, הוא יושב מולה, הוא שומע מי מדבר. והוא לא מרים, הוא לא מרים. שנתיים אנחנו רודפים אחריו. בסוף החלטתי, זה לא יעזור, צריך להוריד לו סיפולוקס על הראש. איך עושים את זה? בא לפה זמר, אני אומר פעם אחת, אתה ישר יותר יפה מיורם גאון. אין תגובה. מה זאת אומרת זמר? מצנע? מה זאת אומרת?
מה שנכון. בא, לא עזר כלום, מצנה הוא לא התעסק. בא עוד אחד, שר שירי יורם גאון, מרוזת, מה כבר יותר מזה? ואני אומר לו, אתה שר יותר טוב מיורם גאון. Next thing, יורם כאן. אבל עכשיו יורם, באמת עם כל הלב, אתה גדול מכולם. ומגיע לך כל הקרדיט שבעולם. תודה רבה. אז בכל זאת, מה אצלנו השתבש? באיזה, בשטח פרטי, בשטח כללי, בשטח מדיני. אתה לא שרת סתם את השיר הזה כדי להגיע פתאום עם איזשהו דבר חדש. יורם שר משהו עם רמז שהשתגענו באיזושהי צורה, השתבשנו באיזושהי צורה כאן בארץ. השיר הזה, למען האמת, הוא מדבר על מערכת יחסים של בינו לבינה, שהיא... מה שקורה בשירים מהסוג הזה, שכל אחד מוצא את עצמו בפנים. אני לא כתבתי את השיר, כתב אותו אילן גולדהירש. אבל אתה בוחר את השירים שלו. אבל למען האמת, אני בוחר את המילים. ואכן, כן, ישנה, אני חושב שכל אחד, לא, כבר ביררנו קודם, יש פה יוצא דופן אחד, אבל כולם יכולים לשיר את השיר הזה, כאילו הם כתבו אותו. כך ש... לעתים, כן, לעתים אני גם כן... מרגיש צורך לשיר לא רק על דברים מרנינים, נעימים, פסטורליים, יש גם כאב בחיים, הייתי אומר, ואני לא מחדש הרבה.